בדיקת חמץ לא עושים שהבית מלוכלך, עושים שהבית נקי. רוצים להגיד לך? דווקא איפה שאתה חושב שאתה נקי, תבדוק את עצמך. שם תמצא את החמץ שלך. שעושים בדיקת חמץ, אז עושים אותו בידיעה שהבית כבר בלי לכלוך. מה זה הלכלוך? החמץ. אין יותר דברים מחמיצים, לא החמצנו כלום. הכל נקי, הכל כשר, הכל טהור. ואז שהכל טהור, שאתה יודע שהכל טהור, שאתה בטוח שהכל טהור, בוודאי, אתה ניקית, אתה יודע שהכל טהור. עכשיו אתה בודק את החמץ, למה? כי רוב האנשים הם כאלה, הם בטוחים שאני טהור. הם אומרים לעצמם, אני טהור? ואומר השם, דווקא איפה שאתה טהור, ואתה בטוח שאתה טהור, תבדוק שמה אם אתה חמץ. מה? אני לא מדבר לשון הרע. אני בחיים לא אומר לשון הרע. אני? מה פתאום? אני לשון הרע לא מדבר אליי. וואלה, תתחיל לבדוק את הלשון הרע שלך מהיום. כנראה שאתה בטוח שאתה כזה נקי שם, ששם יש לך עדיין לכלוך. אני יש לי כיבוד הורים, אני עושה כיבוד... אתה עושה כיבוד הורים? אתה בטוח בזה? 100%, 100%. דווקא שם אומר השם, תבדוק את הכיבוד הורים שלך. איפה שאתה בטוח שאתה קדוש, ואתה טהור ואתה נקי, אומר השם, שם יש לך חמץ, תבדוק אותו. תבדוק אותו. אתה לא יודע איך ניקיתי את הבית, איך ניקיתי. הנה היום איזה יום, רביעי, שלישי, מגיע לי כפיים. למה מגיע לך כפיים? כי אני תמיד, אני ככה, אני לפני פסח הכל מטוקטק אצלי, מטוקטק. יופי. כן, אין, ובעלי לא מפרגן, לא מפרגן בעלי, אין, לא אגיד מילה טובה. אני כולה מחכות לשנייה האחרונה ולזה ולביעור חמץ ו... אני יכולה ביעור חמץ עשתה היום כפרה, אני נקי אצלי, הכל נקי, מטוקטק. מה את אומרת? כן, מטוקטק, טיקטוקוק. ובעלי יושב בצד עושה לי ככה, מטוקטק רבנו. מה, היא משקרת? לא. אז למה אתה ככה כזה? רבנו, לא רק הבית מתוקתק, גם אני מתוקתק הפרה עליך. גם אותי תקתקה כבר. מה אתה אומר? כן. נשבע לך, רבנו מוכן לגור בארגז של חול, רק שתרד ממני. שתראה, גמרה אותי, רבנו, גמרה אותי. נקה את החלון ואומרת לי, אחותך מסריחה. חקרה קאץ, אמרת, זה לא כמו אצל אמא שלך, פה אין זלזול, פה יש פסח, זה פסח. לא כמו אמא שלך המאפנה הזאת. הפוזלת, מסתכלת עין אחת על עין אחת עליך, לא. איזה פסח. זה החזה. זה אומר הרב מיר, זה החמץ הכי גדול. שהיא מנקה את מה שלא צריך, אבל את מה שצריך נקות, היא שירה חמץ. כולם בטוחים. הולך נקות עכשיו פה, הולך נקות שם, הולך נקות פה, נקה שם, נקה בחריצים, נקה בסדקים, נקה בחרקים. אומר הקדוש ברוך הוא, נקה את החריצים שלך פה, פה את, פה את הלשון שלך, המסריחה תנקה. את העיניים שלך, המגעילות תנקה. מה המגעילות? כחולות חלת ים. איזה מג'וג, חלת ים, יא ליאונרדו דיקפריו. איך אומר רבי נחמן? לא עיקר הפסח הוא הניקיון של הגשמי, אלא עיקר הפסח הוא הניקיון של הרוחני. שאנשים מנקים את החדר, אבל לא את הלב. אנשים מנקים את המקרר, אבל לא את הפה. אנשים מקרים את המחסן, ולא את המחשבה. אתה רואה את הבית שלו לפני פסח מתוקתק? מתוקתק. אבל בפה שלו אין שום ממתק. הכל מר. אומר הקדוש ברוך הוא, מי צריך את הפסח שלך? מי? מי צריך את הפסח שלך? שלך את השטיח לניקוי יבש. איזה צדיקה. שלך את השטיח לניקוי יבש. אמרה לה בניקוי יבש, אמרה לו, שמע, שלא יהיה פדיחות, את פסח מוכן. הוא התקשר, אמר לה, לא הספקתי. שהקדוש ברוך הוא ישרוף לך את העשק וישרוף אותך. ואני אטבע אותך, ואני אכתוב עליך פוסטים. אומר לך, קדוש ברוך הוא, יטמבלית. ישטיח מעופף. מי צריך את השטיח שלך, יא חתיכת מיקרובית? אני אטבע, אני אעשה לך פוסטים. אתה תשרוף את העסק מהבושה. מה קרה? לא הביא לך שטיח. אז בלי שטיח פסח, מה קרה? או שתקני שטיח חדש. מה קרה? הוא לא הספיק. מה קרה? זה רק מראה איפה את מלוכלכת, לא איפה את נקייה. זה למה בודקים את החמץ בפסח.
זה למה עושים בדיקת חמץ אחרי שתיארת הכל. כי אתה בטוח שהכל טהור, אומר הקדוש ברוך הוא, לא, יש לך עוד מקומות, דווקא במקומות הטהורים, שאתה עדיין מלוכלך ואתה לא יודע את זה, אתה לא מבין את זה. איך בא לי מישהי ואני רחמתי עליה? אמרתי לה, את צודקת. בעלה עכשיו עשה סלי מזון. סלי מזון, 25 סלי מזון, צדיק, צדיק. כל הכבוד לו, באמת, 2,500 שקל, שם סלי מזון. כל סל 102-103 שקל, 2,225 סלים. ואשתו אומרת לו, תקשיב, מה אתה אומר? אולי אני ככה התחדש באיזה סמלה יפה לחג. מה? כל הזה זה, הגדה, למה ככה? למה ככה? שאלתי את השאלה הכי יפה. הכי יפה. את מעריכה שהוא קונה לך? כן. את אחת שיש לה? אמרה לי, לא. את אחת שמרבה לבקש? לא, הרב. את אחת שהיא מכרת הטוב אליו? כן, הרב. אז אמרתי לך, אני אין לי הרבה מה להגיד לך. תחזיקי חזק. אתה מבין? אתה עושה סלי מזון אשריך, אבל מה עם הסלי מזון בבית? אלה שהבאת להם לא יזכרו לך. אלה שהבאת להם עודים לך, גם ילכלכו עליך. אלה שאכלת אותם בחג, עוד יום אחד יפתחו עליך. אבל זאת שאתה צריך להאכיל אותה, שרק האכילה אותך, אפילו שכחת לקנות לה טיפה קטנה עם מה שהיה מגיע לה. אני יוצא שבוע שעבר משיעור בצפון, לא משנה איפה, לא משנה. בא לי בחור שאבא שלו עושה מלא חסדים, מלא חסדים. אני בן 17 וחצי, אני מגיל 13 קונה לעצמי. אני לא זוכר שאבא שלי פעם אחת בא אמר לי, בוא נלך לחנות, אני אקנה לך בגדים. בוא, לא פחד, אמר לי, בוא, כך, שיהיה לך ממני. אבל בחוץ, אבא שלי, מלך החסד. אתה יודע, סטאס, בדיקת חמץ עושים בתוך הבית. לא עושים אותה בחוץ. השם לא מבקש שתעשה בדיקת חמץ בחוץ ברחוב שלך. הוא מבקש שתעשה בדיקת חמץ בבית שלך. למה אנחנו עשינו ואנחנו עושים ונעשה בדיקת חמץ? למה בתוך הבית? אומר השם, כי דווקא שם אתה חושב שאתה מסדר. ודווקא שם תבדוק איפה החמץ שלך. אתה מחפש את החמץ בפינות הבית, בסדקים, בחדרי הילדים. בזמן שחיפשת את החמץ שם, שאלת את הילדים מה חמוץ להם? שאלת את הילדים מה חסר להם? שאלת את הילדים אם משהו קשה להם, מלוכלך להם, או שאתה לא בסדר כלפיהם? בדקת את זה? זה עיקר של פסח. לבדוק איפה אתה לא בסדר כלפי אלה שבאמת אוהבים אותך. לבדוק איפה אתה יכול להשתפר במקומות שאתה חושב שאתה כבר בסדר גמור בהם. אתה לא מבין שאתה עדיין גמור שם. דווקא שם תחפש. דווקא עם אלה שאתה יודע שממש אוהבים אותך, שם תבדוק איפה אתה מחסיר מהם. כי לצערי אנחנו נותנים להרבה אנשים שלא מגיע להם. מכבדים הרבה אנשים שלא צריך להם. אבל את אלה שבאמת עושים למעלנו, בדקת מה החסרתי ממנו? בדקת מזה שדואג לי? האם שלחתי לו הודעה שאני אוהב אותו? כי זה שמנצל אותי או לא אוהב אותי, אני תמיד שם בשבילו. אומר השם, לחמץ הזה אתה מתייחס. אבל עם אלה שעושים לך, שלך לא יהיה חמץ, אתה בודק אותם, מה איתם, מה שלומם? כותב להם שאתה אוהב אותם, מתקשר אליהם איך הם מרגישים. הרי בזכותם אין לך חמץ בחיים. אל תחמיץ אותם. שלא נחמיץ את מי שלא עושה לנו חמץ. שלא נחמיץ למי שעושה לנו, שלנו לא יהיה חמץ בחיים. החמץ בא להזכיר לך, אל תחמיץ. אל תחמיץ אנשים טובים. אל תחמיץ אנשים שמכבדים אותך. אל תחמיץ אנשים שעזרו לך והיו שם בשבילך. כי אתה לאלה שבאים חדשים, אתה מחבק, אוהב. אבל יש את אלה, הישנים, שאף פעם לא עזבו, לא נטשו, לא בגדו בך. היו נאמנים לך. אל תחמיץ אותם. אל תוותר עליהם. כי אלה אנשים הכי טובים לך. התורה שלך. אם אתם רוצים שאנשים טובים יישארו לצדכם ולא תאבדו אותם, אל תחמיצו אותם. כי שאתה מחמיץ מי שעושה לך מתוק, אם אתה תחמיץ אותו, יהיה לך חמץ כל החיים. אל תחמיצו אנשים טובים.